מספר 18 ולדיסלב לגוביץ', מספר 19 דוטל חג'אג', מספר 21 ליאור סנטו, ומספר 26 עבדאללה קאדם, מספר 18 ולדיסלב לגוביץ', נכון? 19 דוטל חג'אג', 21 ליאור סנטו, ו-26 עבדאללה קאדם. בבקשה, משולש מלפנים. משולש מלפנים. ליאור, משולש מלפנים, זה לא... או. דאבל בייספס מלפנים. דאבל בייספס מלפנים. חזה מהצד עם יד אחורית. חזה מהצד ויד אחורית. עם הגב אל השופטים. עם הגב אל השופטים. משולש מאחור. משולש מאחור. אוקיי, דאבל בייספס מאחור. דאבל בייספס מאחור. אוקיי, עם הפנים אל השופטים, שרי בטן ורגליים. בטן ורגליים. אוקיי, תודה רבה, תרדו בבקשה מהבמה, רק מספר 18, אתה תישאר על הבמה. אוקיי, תודה רבה, תרדו בבקשה מהבמה, רק מספר 18, אתה תישאר על הבמה. אוקיי, תודה רבה, תרדו בבקשה מהבמה, רק מספר 18, אתה תישאר על הבמה.
תודה רבה למספר 19 ומספר... אוקיי, תודה רבה, תרדו בבקשה מהבמה רק מספר 18, אתה תישאר על הבמה. תודה רבה למספר 19 ומספר 21 ליאור סנטו. Thank you.